בסדר, מה העניינים איתך? את חווה דלת. בסדר, מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? בסדר, איך אצלך? בסדר, מה איתך? מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? בסדר, איך אתה? בסדר, מה איתך? מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? בסדר, איך אני... מה איתך? מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? בסדר, איך אתה? בסדר, מה איתך? מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? בסדר, איך אתה? בסדר, איך אצלך? מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? איך המרגש? על הכיפק, מה איתך? מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? אני חולה. לא. כבר שבוע אני ככה. מה אתה מדבר? זה רק תתקרב שלא תדבק. מקסימום אני אדבק. כסך תמחה לקרות בעיך. מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? בסדר, איך אתה? על הכיפק, מה איתך? מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? מה העניינים אצלך? בסדר, איך אצלך? מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? בסדר, איך אתה? על הכיפק איתך, מה נשמע? מה קורה? מה העניינים? תאמין לי, אתה לא רוצה לחטוף מה שיש לי. למה? מה, יש לך שפעת? יש לי איזה וירוס, אני עארף, לא יודעים בדיוק מה זה. וירוס, וירוס, מה אתה עשינה מהווירוס? מה קרה לך? דוד, זה לא וירוס רגיל, זה מגריפה ארצי. יאי! יותר טוב תתרחק שלא תדבק. מה אתה אומר? מה אמר לך הרופא? אני עארף, אמר זה מחלה, קוראים אותה סמלמלת. סמלמלת מה זה? חרטט משהו, אמר זה וירוס, תוקף אותך, עושה אותך לסמלני. מה אתה מאמין? די לכיבוש! די לכיבוש! זה וירוס זה? זה RPG, אלק וירוס. שער דווקא. עזרת אותי מאיפה שבאתי. מה נשמע, מה קורה, מה העניינים? אבל יפייה. התחדש על השרשרה. כן, עכשיו גררתי ג'יפ עם זה לפה. בוא תשב על ידי, על הספה. עשרים דקות ואני אצלך. קח את הזמן. לאן דוד? לחנות, לאן? שחק פינג פינג? שחק מה? פונג פונג! איך אני אחוריה? פנוי, סע! מה נשמע, מה קורה, מה העניינים? בסדר, מה העניינים אצלך? בסדר, מה נשמע, מה קורה? לא מרגיש משהו חדש? פה, בוא נע, עשית פול? עשיתי החלקה. עם מה? עם מגט. עדים. מגט, עשה לך יפה, יש לך פוני. טבעי. יש לך פוני. יפה, טבעי. כן. תגיד לי רק רגע, אבל מה הסמפטומים של המחלה? מה? מה הסמפטומים של המחלה? בסדר, איך אצלך? איזה חמור. אני שואל לך איך קיבלת את הווריוס. הסימניה של המחלה? כן. בהתחלה הרגשתי סחורחרת, אחר כך בחילה, אחר כך התחילה לי פה פריחה בצצמון של הגוף בצורה של יונה עם עלה של זית. מה אתה מדבר? שלום עכשיו! שלום עכשיו!